שלום לכם, סוף שבוע טוב, אנחנו עם פודקאסט ברצלונה בערוץ וואן איתכם באוזניים, בעיניים ואיפה שתרצו רז אמיר ועמית לבנטל, אלן רז. שלום עמית. אנחנו התכנסנו כאן, פודקאסט ברצלונה, חשבנו תהיה חגיגה סוף שבוע, אבל אנחנו אחרי הפסד הראשון של ברצלונה, הם למעשה אחרי חמישה ניצחונות ליגה ולא רק ניצחונות ליגה, שני ניצחונות אחרונים, ארבע אחת על ג'ירונה בתצוגת כדורגל ו-7-0 על הדוליד לפני כן, לפני פגרת הנבחרות, הגיע מונקו וההרגשה הייתה שהנה לברצלונה באה הזדמנות לנקום בקבוצה שניצחה אותה בגביע גמפר, גאמפר זה ניצחה אותה 3-0 כן. הייתה השפלה שבדיעבד עשתה לברסה טוב כי היא חידדה אותה לפני הליגה ומאז ברסה אוספת נקודות אבל המשחק הזה אה, מהרגע הראשון משתבש וסוג של אם אני, אתה יודע, אם אני צריך לסכם, זה סוג של נורת אזהרה לברסה, שעם כל הכבוד לפתיחה הטובה בליגה, היא עוד מאוד רחוקה מהלבלים, מהרמות האלה של טופ באירופה. הוא אומר פליק בסיום, לא צריך, נכון, לא הופעה טובה שלנו, לא הלך כלום, יש עוד שבעה משחקים. זה הפסד אגב ראשון שלא בהיסטוריה כמאמן בשלב הבתים של ליגת האלופות, עם ברן הוא לא הפסיד במעמד הזה, למרות שאנחנו כבר אין שלב בתים, צריך להזכיר. איך אתה רואה את זה? יכול להיות איזה קריאת השכמה טובה לברצלונה או שזה דווקא יותר מדאיג אותך? אז אני אגיד שמבחינתי מונקו צריכה להגיד תודה על קיומו של טרשטייגן שסידר לה עונה שני ניצחונות מאוד קלים על ברצלונה וגם תמונה די משקרת לפערי הרמות האמיתיים בין המועדונים אני חושב שזו לא סתירת השכמה ואין פה שום משהו מצלצל עבור ברצלונה אני חושב שהשיפוט שלה על סמך משחק של עשרה שחקנים בדקה עשירית הוא לא לחלוטין הוגן אני סבור שהקריאת השכמה צריכה לבוא לקראת ינואר או אפילו סוף העונה של מה עושים עם טרשטייגן בעיניי אתמול הוכח סופית ואם היה לי פה כובע אז גם הייתי אוכל אותו שטרשטייגן הוא דבר לא טוב עבור ברצלונה הוא שוער שלוקח דברים מדהימים, באמת, תוך כדי משחקים, הצלות, שאתה אומר לעצמך, איך, איך הוא לקח את זה, מאיפה זה בדיוק, איך, איך זה קרה. לצד זאת, יש המון רגעים במהלך העונה, רגעים קריטיים, שהוא פוגע בקבוצה הזו בצורה מאוד קשה. אתמול היה רגע כזה, ואני אגיד לך למה זה כל כך מכעיס, כי אם זו הייתה הפעם הראשונה, או אפילו השנייה, הייתי אומר לך, בסדר, אתה יודע, זה... זה חלק מהדרישות, הם רוצים להניע כדור בכוח, זה חלק מהסיפור. אבל כמו שציינת, אביה גם פר בתחילת העונה, איך, איך מתחיל המשחק ההוא נגד מונקו? הוא מתחיל עם פס של טרשטגן לקסדו שמקבל לחץ בגב, יש עיבוד כדור ויש גול. ולתת הכדור הזה לארי גרסיה, כשאתה כבר רואה שהוא ממש, הם היו ממש רגליים צמודות אחד לשני, זה אפילו לא היה, לא הייתה אפילו קדימות לארי גרסיה במאבק על הכדור הזה, הם היו אשכרה רגליים צמודות אחד לשני. לתת לו את הכדור הזה, בדקה עשירית זה לשלוח את המשחק הזה לכיוון רע מאוד ונכון אריק עשה שם את הטעות גם שלו והוא היה מאוד גמלוני בפעולה שבאה לאחר מכן כמו הראוחו נגד פריז מאוד מאוד גמלוני לא עושים את העבירה הזאת עדיף כבר לקבל את הגול תישאר בעשרה שחקנים כנראה לא מפסידים ב-11 כמו שזה היה נראה ובעיניי טרשטגן הוא מהדור הזה של בוא נאמר האחרון שעוד לא ניקו מהקבוצה ההיא שזכתה בליגת האלופות כן. ואולי הגיע הזמן לחשוב איך כן מנקים את זה, כי אני חושב שלברסה מגיע שוער יותר טוב, יותר בטוח במשחק הרגל שלו, יותר יציב, ומעל הכל שוער שמתעלה ברגעים גדולים, כי רגעים של רגילים של ליגה יש להם כל הזמן, והם רוב הזמן גם צריכים את השוער בליגה. כן. אבל ברגעים האלה, בקלאסיקוז, בליגת האלופות, במשחקי נוקאוט איפה שאתה נמדד, על הפעולה הנוספת הטובה של השוער שלך, את זה לברסה אין כבר כמה שנים טובות וזה עבורי אתמול היה חותמת הסופית. שוער היית רוצה עוד בברסה נשאל אותך ככה כי אני אגיד לך ככה ברמה. היה דיבור על מרדשווילי בקיץ ברגע האחרון והוא כבר הלך לליברפול למרות שהוא עוד עם אבל בוא נגיד ככה אתה מחפש שוער לברסה נקדים את המאוחר אתה חייב שוער עם משחק רגל, עם... נכון, ואין הרבה שוערים בעולם ש... שיתאימו, אז בוא נגיד, אז אני שני... אגיד שיש היום את מייק מניין, בעיניי במשחק הרגל הוא לא רואה יותר שני ממטר, אבל ממתר. הוא פצוע מאוד, נכון, הוא כל יומיים נפצע, יש לו עניין של פציעות, אני אולי יכול, יכול להיות שעם פליק הדברים אני רואה, יראו אחרת, אנחנו יודעים שהמומחיות שלו זה גם הסיפור הזה של כושר גופני, הוא מאוד משתמש במדעי הספורט ולוקח את זה שלב קדימה, אני חושב שלברסה יש מחלקת סקאוטינג שאמורה להיות בין המובילות בכדורגל העולמי יש לה את הקשרים שלה עם הסוכנים השונים לאתר שוער שיעשה את מה שברסה צריכה אני חושב שאפשר, אפשר לאתר, זה לא מצרך כזה מופרך להשיג אליסון אולי, אני לא יודע, אבל יש אפשרויות כן, אליסון, אתה יודע, אם אמרת שילי, ילך אליסון, <סק> אדרסון, אחד מהברזילאים <אכל> שבאנגליה יכול להיות שזה יכול לפתוח שם איזשהו פתח ובעיניי זה דבר שצריך לטפל בו, גם טכשטייגן הוא... המשכורת שלו, אתה רוצה... הוא זה... כמו שאומרת לבנת זה הוא שכיר, <laughs> אפשר <laughs> לסחור <לי, אפשר laughs> בו, ויכול להיות שזה דבר שגם כלכלית... אפשרי ביחס לעמדות אחרות ששם אתה באמת צריך להמציא הסכמי חסות, פה טרשטייגן באמת שווה כסף. טרשטייגן עצמו אומר אחרי המשחק, דברים כאלה קורים בכדורגל, היה חוסר הבנה ביני לבין אריק, זה לא צריך לקרות וזה לא יקרה יותר, זה לא אמור לקרות יותר, אבל... הוא אמר את זה גם אחרי גביע גם נכון, עכשיו... אחרי בריז. כן, אבל תראה, יש פה שאלה, אתה מדבר פה על המנהיג, הקפטן. Uh, בעצם זהו שאני לא יודע כבר כמה הוא באמת מנהיג וקפטן של הדבר uh, הזה אני לא, אני לא רואה אותו כמנהיג הקבוצה תוך כדי משחקים כן אבל גם מעבר לעניין הזה הוותק uh, שוער שנתן המון לברס היו שנים שהחזיק את ההגנה ואמרנו זה מסי וטרשטייגן ואתה יודע שוער כל טעות שלו מן הסתם uh, תופסת המון את הפוקוס אתה צריך להסתכל על מגמות רחבות uh, uh, ופה טרשטייגן נכון שיש ירידה אבל עדיין הוא אחד השוערים הטובים, אתה מסתכל על אחוזי הצלות עונה שעברה ותראה את התקופה שהיה ניאקיפניה עונה שעברה ודיברנו על זה כמה ברצלונה לא יכולה, בליטרשטייגן ושהוא חזר הוא כמעט לקח את ה... כן, כמעט היה השוער שסופג הכי מעט עונה שעברה כשהוא לא שיחק הגנה נראתה רע אז ברשותך אני אתן פה, אתמול אתמול הכינו רשימת משחקים אוקיי, שהוא טעה, נכון באירופה, משחקים באירופה, זה ברסה מניה, ראיתי את זה אצלם יובנטוס ב-2017, רומא 2018 ליברפול 2019 באייר מינכן 2020 פריס סן ג'מאן ב-2021, בנפיקה ושוב באייר מינכן הכל ב-2021, פרנקפורט, אינטר, יונייטד ב-2023, פריס בעונה הקודמת, עכשיו אה, מונקו, אלו משחקים קריטיים באירופה, משחקי מפתח באירופה שבהם הוא לא הופיע, לא סיפק שום קבלה למעשה. אז כמו שאמרתי, לליגה הספרדית זה מן הסתם יספיק תמיד, הוא תמיד יהיה בין הטובים בליגה הספרדית, אם לא הראשון אז הוא יהיה השני אם לא השני אז הוא יהיה גג שלישי, 아, נכון? אחת הבעיות של תרשטייגן זה ש... אבל באירופה הוא לא נותן לך כן. את הערך המוסף, וברסה אם היא רוצה לחזור ולהיות המועדון שמתחרה על ליגת האלופות, ולא רק אומר שהוא רוצה להתחרות, היא חייבת בעיניי להשתדרג בעמדה הזאת, אתמול זו הייתה בעיניי החותמת הסופית. אוקיי, אני... אגב, אנחנו מדברים רק על הגול, אבל היו עוד מהלכים גם אחרי ההחקה, כן, החכה גם אחרי החכה... למסור את הכדורים, תמשיך. כאילו... תראה, אנחנו מהללים את משחק הרגל של טרשטגן, ושוערים עם משחק רגל טוב, לוקחים סיכונים וגם טועים. אליסון בליברפול. מדי פעם יש לו את הפשטה הזאת, שכולם אומרים מה אתה עושה, בשביל מה צריך את זה. יש את המסורתיים שמעדיפים לראות שוער בו את הכדור ולא את השוערים המודרניים, ש... שמעדיפים הנעת כדור, וזה והרבה... עולה הרבה בשערים ועיבודים. אני עדיין, אתה יודע מה, אני, אני בצד של טרשטגן, בואו לא נשכח את כל הבעיות הניהוליות הנעול, של ברסה והכלכליות ולצאת להרפתקה, להביא שוער חדש, שלא לך תדע התאקלם, לך תדע ההבנה שתהיה לו עם ההגנה. נכון שטרשטגן עשה טעות קשה, עשה משחק נוראי, וכמו שאמרת, לא הפעם הראשונה, אבל אי אפשר להתעלם מזה שההגנה שלו, לא קריסטנסנה, ראוכו כל האלתורים מהחוק, כל הקשר האחורי שיש ב... אתה יודע, אתה לוקח בחשבון את, את הטעות הגדולה שלו אתמול, אבל אחרי זה הוא נתן הרבה הצלות גם, ואם לא, אתה יודע, צריך מונית לאניגו מרטינס, שיירט להגנה, אולי זה נגמר גם אחרת. ואני חושב שגם טרשטייגן, אין ספק, אY, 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 עושה את הטעויות שלו, אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת עכשיו. כן. דני אולמו, בעצם ברצו עסקה מחצית קטסטרופלית מול ראיו, וזה היה המשחק הראשון שרשמו אותו, וזה הגיע אחרי שלושה ניצחונות חוקים של שתיים אחת ומהרגע שאולמון נכנס לשחק במחצית השנייה מול ראיו, ברסל פתאום התחברה קשרנו לכתרים, אמרנו זו הקבוצה שנראית אה, אה, מדהים ואתה יודע כבר היו כותרות שאבי יושב בבית חמוץ, לא אוהב את זה שהשחקנים אבסוטים, שפדרי אומר שתחת פליק פתאום יש כושר לשחקנים אה, אה, אבל הנה אנחנו מקבלים פה איזה סוג של קריאת השכמה לברסה, זאת אומרת אחרי שהתחילה את העונה כל כך טוב אז היא אומרת וואו אולי יש פה יותר בעיות, אולי פתאום אתה אומר טרשטגן לא מאה אחוז, ההגנה יש בעיות, פתאום כמה ברסה נראתה עם עוצמות בחמישה מחזורים אז פתאום אתה אומר, אתה מוציא דני אולמו וחוזרות הכדורגל קצת של צ'אבי יותר מדי משחק לרגל, חוץ מהעלייה של אמין ימל וזה. אבל גם היו עשרה שחקנים, אתה יודע. נכון, לא, לא, אין ספק. דקה עשירית, זה מה לעשות, זה משפיע. אני חושב שדווקא היה כן יפה לראות את פליק לא נכנס לאיזושהי פאניקה ופתאום התחיל לשבש את המערך ומוציא שחקנים סתם ועושה דברים בכוח. הם גם הצליחו לחזור בעזרת הדבר הזה. עם השוויון הבאמת אדיר של אמין ימל. <תת> ומעבר <תת> לשוויון, כן. לשוויון האדיר של למינימט, <תת> יש לך עוד שלושה אירועים במשחק שאתה יכולת להשוות בהם או אפילו להיות ליתרון. שזה בלדה שמגיע מול שוער ופשוט תן פס ללמינימט שעומד ליד, זה כל כך קל, והוא לא עושה את זה. רפיניה שרץ לבד מול שוער ומתבלבל איכשהו ולא עושה מזה כלום. יציאה... מתפרצת ש... ששוב רפיניה מקבל את הכדור במתפרצת, לבנדובסקי פותח לו מצד ימין רק תן את הפס ותשחרר אותו מול שוער והוא שוב מתבלבל ברגליים אז גם היה את הדברים האלה שזה לא קשור להגנה וזה דווקא קורה לשחקנים היותר בכירים של ברסה שזה בלדה ורפיניה זאת אומרת היו מצבים, היו אפשרויות, יכלו לא להסיט את המשחק הזה יכלו למרות הכל לסיים בתיקו אני מסכים שזה היה נראה לא טוב אני גם קצת לא מבין את החילופים שהיו מעט לא ברורים אבל בשורה התחתונה אני לא הייתי לוקח את המשחק הזה וסב אותו כאיזושהי כותרת. בעיניי יש פה בעיה אחת מאוד מרכזית שהתרחשה בפתיחת המשחק ויש את הבעיה היותר רחבה שהיא מעל כל הברסה היא תרחף מעליה עד שכולם יחזרו מהפציעות. הסגל הזה מאוד מאוד בעייתי. אם הוא צריך לפתוח עם מרי קשר אחורי בליגת העלופות יש כאן בעיה מאוד קשה. אבל זאת המציאות של המועדון הזה. אני לא יודע איך נראה פבלו טורה באימונים. אני חושב שהם כן עבד לו עם קסדו נכון. במשחקים האחרונים ודני אולמו הוא עשר וגם פבלו טור הוא עשר כנראה לא באותה רמה והם לא היו לעולם באותה רמה אבל אני, אותי מעניין לראות מה הוא שווה זאת אומרת וגם אם זה היה עוד לו אתמול כן. בהפסד אז התוצאה הייתה תוצאה אבל יכול להיות שזה היה יותר מתאים למשחק הזה כן לנסות אותו לצורך העניין וכן לשמר את מה שכבר עבד קסדו ופדרי עבד כן היה צריך לדעתי אבל <כתוב> כחוב לא שם קבלו לא... לא תורה אולי, אפילו לשים את רפיניה כעשר ואז פרן תורס, כן. אבל משהו היה צריך להיות טיפה שונה, וזה בעיניי פספוס של פליק, אם יש לי ביקורת על פליק, זה החילופים, ואולי טיפה ההליכה האוטומטית הזו לאריק בקשר האחורי, כן. שזה, הוא, הוא, הוא פחות, הוא פחות, הוא פחות מהיר, הוא פחות מתאים לתפקיד הזה. ובעיניי זה איזשהו... צריך להגיד שאריק עשה את זה במשחקים האחרונים מהספסל ופה בגלל הפציעה של דני אולמו אז זה היה בעצם פליק החליט לשים איך שהוא גמר את המשחק האחרון, בעצם אריק יותר אחורי ואז קסדו קצת טיפה נכון, יותר קדימה שיכול מול... גם למסור את המסירות שלו. הוא שר הוא לג'ירוני את, את אריק ואני חייב להגיד לך שלקראת הסיום היה מהלך מאוד דומה למה שהוביל לאדום. נכון. שבלבל שם ברגליים. אז וזה <laughs> אולי הייתה צריכה, אותה שם אולי הייתה צריכה אותה הנורה אדומה לפליק, לא, <coughs> לא אתמול במשחק. ואתה יודע הרבה פעמים בלם שעובר להיות קשר אחורי, אנחנו רואים את זה, זה אתה יודע הרבה שחקנים ויש ת... הבדל שאתה לא יכול לעשות דברים כקשר אחורי שאתה יכול לעשות כבלם או הפוך אבל אני רוצה לשאול אותך שאלה אחרת כן. איך, כמה זה באמת משפיע המשחק הזה זה לא, מש, זה על לא משפיע על הסיכויים לא. להפיל לשלב הבא לא זה לא משפיע זאת אומרת זה, זה מוסיף לחץ על ברסה אבל אה, אה, בוא נגיד שאם היית צריך לבחור משחק אחד להפסיד אז אה, מבחינת ברסה אז אולי זה הכי טוב כי אה, זה הראשון כן כי זה הראשון וזה משחק אה, חוץ, וזה בוא נגיד באירופה שמה שחשוב זה לעלות לנוקאוט, זה, אתה יודע, בסוף התוכניר הזה אנחנו יודעים, מתחיל בפברואר, וראינו סיטי לא מנצח דרסה, זאת אומרת, לא צריך באמת להילחץ פה, המטרה היא להגיע לנוקאוט, וזה ברסה צריכה לעשות, אבל הדאגה יותר גדולה, תראה, זה, אם זה היה הפסד אחד למונקומלה, בגלל שיש את הקונטקסט כבר של גביע גאמפר, זאת אומרת להפסיד פעמיים לאותה קבוצה, וזה לא רק להפסיד, ברסה לא נראיתה טוב, וההרחקה... וכמו שאתה הזכרת, גם מול מונקור, כדור ככה, לשחקן עם הגב לשער, זאת אומרת, אדי הוטר גם כאילו התכונן לזה, היה פה תחושה שקצת ש... כזה נוקארד, ושים לב ש... שהמאמן היחיד שעד עכשיו עושה בית ספר לאנזי פליק זה דובר גרמנית, אדי הותר, כן. איך שהוא יודע בדיוק את הכדורגל שלו, אבל אני, אה, אתה יודע, זה מזכיר לנו כמה ברסה, ש... שדיברנו 17 שערים ב... בחמישה מחזורים, כן. היא לא פתחה ככה את הליגה, שבע שנים. אני חושב שההפסד הזה טוב, שהוא קצת מכניס לפרופורציות. כי אתה יודע, פתיחת עונה קצת סחררה אנשים. הכל טוב, חמישה שחקנים שכובשים חמישה עשר שערים במאה השבע עשרה. כן. היכולת של רפיניה שלא ראינו. ואתה יודע, בסוף ברסה צריכה... אנחנו יודעים כמה ברסה קצרה, בטח אחרי הפציעה של ברנאל, בטח אחרי הפציעות בהגנה. וכשהיא עושה טעויות כאלה, אני חושב שדווקא דווקא עוזר לפקסטה, אולי אחרי ויה ריאל נדבר על זה שדווקא יצא שכרה והפסדה. אז אני אגיד לך משהו בנושא הזה של, uh, הזכרת את טדי יוטר שהגיע יותר מוכן מול פליק. יש הבדל מאוד גדול בין uh, מונקו והחלק הקדמי שלה, לבין מה שעד כה ברסה פגשה בליגה הספרדית. עכשיו, הדבר שהכי עבד לאן זה פליק בכל פתיחת העונה הזו זה משחק הלחץ שלו. נכון. עכשיו, משחק הלחץ שלו נובע מכך שהוא... משתמש בשיטת לחץ מאוד ספציפית שבה הווינגרים שלו שזה למין ימל ורפיניה או מי שזה לא יהיה בעמדה השנייה הם אלה שלוחצים את מובילי הכדור של היריבה ולבנובסקי יורד את המדרגה אחורה לקבל את הקשר האחורי מנסים לייצר איזשהו חץ הפוך ואז בעזרת החץ ההפוך הזה כשיש חטיפת כדור אתה בורח לצדדים ואז מחפש את לבנובסקי זה, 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 זה הרעיון מאחורי השיטה הם עשו את זה מאוד יפה עכשיו כולנו יודעים שהפתרון הכי טוב למשחק לחץ זה פשוט לתת כדור ארוך למעלה ונגמר הלחץ, זילקת מעליו כן. מה שברסה פגשה עד היום בליגה הספרדית זה חלוצים שגם קוברסי וגם איניגו מרטינס, זכלו בקלות נכון. לקחו את הכדור הראשון, לקחו את הכדור השני, נגמר, אין, אין קבוצה, אין יריבה מונקו זה לא אותו סיפור אתה שולח את הכדור הזה על ברילם בולו או אחר כך על אה, שחקנים אחרים שנכנסו מחליפים שהם בלוגון yeah. שהם כל כך גדולים פיזית ממך mm -hmm. שכל הרעיון של משחק הלחץ מתבטל זו אחת הסיבות שגם ברסה הייתה פחות טובה היה מאוד קל לדלג על זה אדיוטר בא על זה מוכן בליגת אלופות ברסה תפגוש את הדבר הזה יותר ויותר וגם מול ריאל מדריד וגם מול אתלטיקו מדריד ואפילו מול ויה ריאל שיש לה את איירנו נוברי, שהוא חלוץ ענק שכזה והיוסף פרס שהוא מהיר מאוד אז שם יהיה לה קושי כי קבוצות לא אתה יודע ינסו להניע כדור בכוח תחת הלחץ, כי כן, הם ברור שיחטפו את הכדורים ויעשו מזה גולים. אז פה היה איזשהו, איזושהי מראה, למה פליק צריך לדאוג ממנו לקראת המשך הדרך. נכון. שהוא פוגש יריבות פיזיות בחלק הקדמי, יהיה לו מאוד קשה באמת לתפעל את האירוע הזה. מה שגם תרם לכך זה שהקשר האחורי שלך הוא פחות נייד, מאשר קסדו או ברנל שפתח את העונה. ומעבר לכל זה, כמובן, שוב, הנושא הזה של כרטיס האדום הוא משמעותי. כן. עכשיו, שכל זה מתנקז למשחק אחד, זה באמת, זה נראה לא טוב. אבל יש פה נסיבות מקלות ויש פה גם עניין רחב יותר שפליק יצטרך להבין האם הקבוצה הזו באמת בנויה ללחץ הגבוה שהוא מבקש נגד יריבות אירופיות יש פה עניין מנטלי לא, גם אני לא בטוח שנגד יריבות גדולות באירופה הדבר הזה יעבוד והוא יכול להיות מאוד חשוף במעברים האלה, בכדורים הארוכים, <סיע> ולשלם על זה ביוקר. כמו <סיע> <מושהו>, שהוא, שוב... את ברסה בזמנו, ב, ב 82 כן, ושוב, אתה יודע, אנחנו מדברים על זה שברצלונה בקונטקסט שחקת מדקה עשירית, 11, בעשרה שחקנים, מה ששם את כל המשחק הזה אה, עם כוכבית גדולה, ואתה <קוד>, כל הזמן <קוד> אומר... פתיחת <תיח> העונה הזו עם כוכבית, כי הוא משחק בלי שמונה שחקני סגל. נכון, <מסחק> נכון. שחקני הרכב, לא סגל. כן, <נכון> אבל פה אתה אומר לעצמך, האם... לשחק עם עשרה שחקנים מול קבוצה אתלטית, מול קבוצה מוכשרת, אקליאוש שחקן נהדר, בן סגי ראינו את הכישרון הנהדר של הקבוצה הזו שגידלה גם את אמבפה ול ולניחניה שהחליף את אמבולו בין ה-18 זה נתונים פיזיים כן ואתה יודע בסוף אתה יודע אני הסתכלתי גם בעין בלתי מזוינת וגם כשאתה מסתכל על נתונים 18-4 באיומים למונקו זה משהו שבוא נגיד ככה, ברצלונה הגדולה ההיא של פפ גם כשהייתה בעשרה ותשעה שחקנים עדיין הייתה שולטת נכון. ובטח ובטח לא מאפשרת כזה מפגן של רפיון הגנתי ואותי מה שמדאיג עם המשחק הזה זה ההגנה של ברסה אבל היא... זה בדיוק מה שקרה, הוא נכנס אני... לשחק רגיל נכון. בעשרה שחקנים ואז הוא מקבל את הגול השני הזה כן. על ההפקרות, נכון, לא אמור להיראות ככה בעשרה שחקנים נכון, והוא איבד שחקן שאחראי לאיזון באמצע Uh, בסדר, יש נסיבות מקלות, אבל בסוף אתה מדבר על שש הצלות של שוער אחד ואפס של uh, uh, שוער אחר, זאת אומרת הדומיננטיות של מונקו הייתה, בוא נגיד ככה, היה הרבה יותר קרוב לתבוסה פה uh, מאשר לתיקו, והאם התוצאה עושה חסד עם מישהו? זה עם ברסה, ו ויש פה שאלה של מחסום פסיכולוגי אחרי כל הכישלונות באירופה בשנים האחרונות, אתה יודע, ברסה גם בעונה היא של האליפות uh, עם צ'אבי באירופה היא סריחת הדשא, אתה זוכר, הליגה אירופית, עם של שיונייטד, ואיכשהו המחסום הזה. וזה אולי ההבדל הכי גדול מול ריאל, נכון. זה ההבדל הכי גדול מול ריאל מדריד, שהרשאי שריאל באירופה, הכל על אוטומט, כאילו... וריאל לא שיחקה טוב דגש טוב. בדיוק, היא לא שיחקה טוב כבר 600 שנה, אבל היא תמיד נצחת, וברצלונה, כאילו הרגשה היא שהיא צריכה להיות הרבה יותר מרוקדת ולעשות את הדברים הרבה יותר נכון, בשביל להשיג ניצחון וגם לא מול הראיות ה עכשיו אני חושב זה כן שם על ברסה יותר לחץ למשחק הבא בליגת אלופות נכון אבל עדיין לא כזה גרוע כי יש שמונה משחקים יש אתה יודע זה דרך ארוכה ברצלונה כן תהיה אמורה להיות בנוקאוט mm -hmm. נכון שאתה רוצה להיות בטופ אייט אבל אם אתה מסיים גם מקום תשע עד עשרים ושלוש אתה עולה ל... אתה יודע, יש לך עוד שני משחקים. יש, לו, לא, זה מאוד קל להפיל. להפיל. נכון, יש לך עוד שני משחקים, זה לאו דווקא רע, בטח כלכלית, אבל... בקיצור, אנחנו יודעים, זה טורניר ארוך, ו ולא צריך להתרגש, וכרגע... הדאגה יותר מה, מההגנה של ברסה, מאיך שדברים נראים. ברסה שקיבלה המון מחמאות, mm -hmm. אבל אני חושב שהמשחק הזה הדגיש כמה דני אולמו, אין לו... באמת... זו לא אותה קבוצה עם ובלי דני אולמו. עכשיו נכון, שוב, אתה אמרת, עשרה שחקנים, כל הנסיבות המקלות אתמול, אבל אולמו אה, הוא האיש שנותן לברסה את המימד הזה שאי אפשר לעצור אותה, שיש לך גם את אולמו, גם את למין, גם את רפיניה, mm -hmm. פתאום אי אפשר לעצור אותם. אולמו מביא לך את המימד של בעיטות מרחוק, את הכניסות לעומק, את כל הדברים שהיו חסרים לברסה, לסכן את השער, והתחושה הייתה שאתמול רפיניה... קצת חוזר להיות הרפיני ה, ה, הישן והפחות מדויק ו, ובוא נדבר על המיני אמל שכובש שער הופך להיות הכובש השני הכי צעיר של ברסה בעצם אחרי האנסופטי הנסופת. בליגת האלופות דווקא המפעל שלא הלך לו ושגרם לנו ב, להגיד אולי הוא לא מגיע למשחקים הגדולים זה כבר היום לא נראה מצחיק, כן? אני מדבר לפני היורו האחרון שאמרנו הוא לא מגיע אולי למשחקים הגדולים אז הנה כולנו כבר לא, לא זוכרים את הדיבור הזה עליו, שער אישי שמזכיר את מסי, ואתה יודע, המשחקים האחרונים למינימל עושה יותר ויותר פעולות של מסי, שמסי, אתה יודע, בגיל 17 וחודשיים, המספרים שלו בגיל הזה כמובן יותר טובים ממה שהיה למסי, אבל אתה יודע, זה קצת כל ההשוואות האלה שהן בלתי נמנעות. ואני מאוד חושש מההשוואות האלה, כי בסוף הוא לא... להגיע למה שמסי עושה לא. זה בלתי אנושי, בלתי אפשרי. זה ילווה אותו כל הקריירה, הסיפור הזה של מסי. הוא לא יהיה מסי, אבל גם מסי כל הקריירה הושבה למרדונה. נכון. זה הצל שילווה אותו, ואני בטוח שכילד הוא היה חותם היום מלכתחילה בגיל 10, שכשחקן ישבו אותו כל היום למסי. אני בטוח שהיה חותם על זה כילד. אני חייב להגיד שהוא תופעה, הוא, הוא פשוט, הוא ילד היסטורי. לא יעזור כלום, הוא ממש היסטורי, הוא עושה דברים בגילו שהם לא מובנים מאליהם בשום צורה. לתת הכתף למגן שלו, בהשתחררות לגול, זו פעולה... אני חושב שזה היה אוקיי, או מי זה היה שם? אני חושב שכן, וזו פעולה שהיא לא, היא, היא לא אמורה לקרות בגיל הזה, אתה לא אמור בכלל להיות מחשבתית, מספיק אינטליגנט כדי להבין שהקטנה הזו עם הכתף תסדר לך את כל השטח לרוץ עם הכדור. הסיומת שלו היא נקייה, היא ראינו אותה גם במשחק האחרון נגד ג'ירונה, אתה יודע, עם הפס, הוא נותן את הכדורים לפינות, זה מדהים. היה באיום הראשון של ברסה למשחק, צריך להגיד, עד אז ברסה הייתה רק ב-1-0, שהיה יותר קרוב ל-2. כן. Okay. וההגנה של ברסה, ברסה נראתה רע מאוד. הוא קטלני. ואז הוא מקבל את הכדור הארוך הזה, וכאילו אין שם כלום, הוא מייצר יש מאין מטורף. הוא שחקן קטלני, כי הוא, הוא... יודע לעשות את הדברים האלה גם במשחק עומד וגם במשחק מעבר. אתה, ידע... אתה יודע מה משותף בשניים עסקים האחרונים? זה חצי שעה שקודם שהי... כל היריבות התמקדו בו. נכון. גם מיטשל וגם אדי הותר באו, סימנו אותו ושמו עליו דאבל אפ, דאבל אפ כל הזמן שהוא קיבל את הכדור, שני שחקנים עליו, ולמעשה עד, ה... עד השעה הראשון... היה לו משחק, הוא לא הצליח לבוא לידי ביטוי, סגרו אותו. ולכן ההשוואה היא למסי. בדיוק. זה דברים שלאו מסי היה עושה, היה מגיע למשחק, היית אומר בואנה, מה הוא עושה? הוא הולך על הדשא, הוא מתחבא בפינה, מה קורה, איפה הוא? היית אומר איזה משחקים שלמים במשך עונות שלמות, ועדיין בכל משחק, בסופו של דבר, הוא היה מקבל את הכדור בפעם האחת הזאת, ועושה מזה גול. בשים לב ש... זה מטורף, זה מטורף בגיל 17. כן, ראינו את אנדריק בריאל, ולאמין, להבדיל אלף אל אבל למין ימל, ארבעה שערים בשש שבועות העונה ואתה יודע דיברנו הרבה על זה שהוא אוהב לבשל יותר מלכבוש ואולי אה, אה, פתאום הוא מעמיד מספרים היה לו איזה חמישה משחקים בכל העונה שערים בכל העונה שעברה. שהוא עכשיו ב עומד על ארבעה וארבעה. חמישים עכשיו הוא עומד בארבעה שערים בשישה משחקים זאת אומרת ארבעה yeah, ועוד ארבעה בישולים. בישולים אבל הבישולים אני אתה יודע אני לוקח בוא נגיד, אני שם אותו פבריטה עונה להיות בין הטופ שניים שלושה מבשלים בליגה עם אלכס באנה. כרגע הוא בקצב... מפחיד. אבל השאלה הגדולה זה הבעיטה מול השער. ואתמול ראינו סיומת קטלנית שהזכירה לי את הסיומת שהייתה שונה מול צרפת. אז הוא בעט גבוה יש פער שנים שזה מזכיר להם את מכרז. בסדר, אבל זה שזה היה מול צרפתים... מוקדש לאופק. כן, הבנתי. יפה. ו... ודיברנו פה בתוכנית האחרונה על אמיניה מעל והקשר ואתה יודע עם כל הקטע עם אבא שלו וה... שעושה את הבלגן עם הדבות כן. הבאמת חשובה זה האימא והסבתא מצד אימא אה, והשאלה ו... היא אה, בוא נגיד ברסה, אתה יודע אה, מה בוא לפני שנתקדם הלאה אני רוצה לעבור לשחקנים אה, נעשה ככה אם יש לנו הערות <Es> אז טרשטגן דיברנו, הקפטן, ש... אה, אני רוצה להגיד משהו על טרשטגן, אתה יודע שבכל האתרים הוא קיבל את מציאות מאוד גבוה. בגלל שהוא עשה שישה כדורים, זה מראה לך כמה סטטיסטיקות הם... לא, זה מראה לך שזה לא... שזה סטטיסטיקה מנותקת לפעמים מהמשחק. כן, סטטיסטיקה, אתה יודע, ביקיני אמר על זה סלווה ברזילי הגדול, הוא רק את החלקים החשובים. אז זה ככה, כי טרשטגן, אתה יודע, עם הרגע, עם בעצם הוא השחקן שכל הכותרות זה שהוא כאילו האיש שהרס את המשח הוא, מקבל, הוא היחיד בברסה באתרים שמקבל מעל שבע, שמונה אפילו, שלוש. אז זה כמובן, כששמונה מקבל ציון כזה זה אומר כמה הקבוצה הייתה חלשה, פה בעשרה שחקנים. בלדה, אני חושב שבלדה לא ברמה לברסה. נכון. זה מאוד קל להיטפל לטרשטגן ולהתלהב מהפוטנציאל של שחקן צעיר. לא, לא, זה נכון, הוא לא מתקדם. אתלטי. אבל בברסה אתה חייב גם להיות עילוי טכני ויעילות. בלדי עונה שעברה היה לו שבעה בישולים, אבל זה היה מתוך 700 הזדמנויות בערך שהוא היה לבד באגף. בוא נגיד שאם ג'ורדי אלבה היה עונה שעבר במצבים שלו, זה היה נגמר באזור ה-20 בישולים. ג'ורדי אלבה אתמול, זמבה של גול, קל. נכון, או כובש, אבל בוא נגיד שאתה מדבר על ברסה, ואני תקופה... עוד שאני מדבר, אם אתה מצמצם את זה לבלדי, ואנחנו הולכים רק ליגה ספרדית, יש היום בליגה לפחות ארבעה מגנים שהם יותר טובים מבלדי. אני אביא לך את גם בשליפה, זה קל. כן. Okay. גיאה של ולנסיה. גיאה פצוע אבל. פצוע אבל און... כשהוא קשיח הוא לא רואה אותו ממטר. אני חושב שגם פרן גרסיה שהוא מחליף בריאל מדריד בעיניי הוא יותר טוב מבלדה, שזה הזוי להגיד את זה. בטח התקפית. באתלטיקו ריינילדו לדעתי יותר טוב מבלדה. גם יש את הקטע של הפציעה אבל הוא פוטנציאל לא פחות טוב ממנו. ואני חושב שיש לך גם אפילו ב... בפדרסה אתה יכול להגיד. כן, יש לך גם בוויה ריאל, יש לך את קרדונה שעכשיו הם הביאו, שהוא ביניהם מגן מצוין. ובאמת, אפילו אדריה פדרוסה של סביליה, אני חושב שהוא לא נופל מבלדה, ביכולת ההתקפית בוודאי. וזה קצת, אתה יודע, הוא פוטנציאל גדול, אין ספק. אני חושב שהוא נופל ב... עניין <ajuda bagun agents> הזה של ברסה לא מוכר לשחקן אלה מסיע, אנחנו לא עושים את זה, אנחנו גידלנו אותם בשביל סיבה מסוימת. הוא היה פצוע גם כל העונה שעברה. הוא לא טוב, והוא לא תורם כמו שהוא צריך לתרום, ויכול להיות שבעוד שלוש שנים זה ייראה מדהים. כרגע, אני חושב שהקבוצה הזאת ראויה למשהו טיפה אחר, אני מסכים. בוא נזכיר שהוא בן 20, בוא נזכיר שהוא יש לו פוטנציאל, ברור. אתלטי אדיר, הוא לא מפסיק לכרוך את קו שמאל, וקונדק כמה שנשאר מאחורה אז בלדה יותר תומך בהתקפה, הבעיה עם בלד שהטענה שלי שמגן שמאלי בברצלונה בוודאי מגן שמאלי שהוא משחק כמו קיצוני מגן בכלל אה, אה, לא יש מגן מסוג אה, קונדה נגיד לא, אבל גם מקונדה אני מצפה כמו או, שאתה אומר פרלן מנדי בריאל הוא כן מביא לאיזון גם כן, אם התקפית או, הוא פחות או, טוב מקונדה אני מצפה כשהוא מגיע למצבים כאלה ברחבה לתת פס לגול וקונדה עושה את זה העונה נכון הוא הוא ושוב אתה יודע אפשר תמיד לחשוב מה קורה עם קנסלו היה זאת אומרת ברסה כל העניין של סגירת הסגל החתמת שחקנים אנחנו יודעים בעייתית בלדה בן עשרים ואני אומר שוב, 아, 아, שוב ושוב, שהוא מגיע לשליש האחרון האחוזים של הפעולות שלו, הטובות שלו מאוד נמוכים. <אח> הבעיה הטכנית שוב, ראינו אתמול הסיומת אתה אומר עם רגל ימין כאילו רגל החלשה גם היום מגיע לזה ברגל שמאל זה לא עגול, הוא לא גולר Uh, הוא לא שחקן לברסה לדעתי מספיק טוב באיכויות ההתקפיות ואצל ברסה זה מאוד חשוב כי היא עובדת מול צפיפות, היא חייבת לשחקנים שייתנו את המסירה המדויקת בטח שיש לך את למיני המעל כמו שמסי נהנה מהמסירות של ג'ורדי אלבה אתה רוצה שיהיה מסירות הרבה יותר טובות? אחד הדברים היפים שג'ורדי אלבה היה עושה מעבר למסירות שבא לו שם תיאום עיוור לא ברמה הכי לא. גבוהה בעולם עם מסי וגם התנועה הנהדרת שלו זה שג'ורדי אלבה הייתה את היכולת להגיע מול מגן לתת את הפליק הזה קדימה לכדור ולטוס ולהגיע לפני כולם תמיד. נכון. ואת זה בלדל לא מביא לך כי אין לו דריבל, הוא לא מספיק טכני. גם במהירות שלו, יש לו מהירות טובה, אבל הוא לא מנצל אותה. למעט אירועים שבהם הוא מבודד על הקו לבד ואתה שולח אותו לרוץ, מעצמו אין לו יכולת לייצר מהלך מהיר שמתפרץ תוך כדי. אין לו את היכולת הזאת, הוא לא הראה אותה עדיין. ואז אתה מגיע בסוף לתמצות של כל האירוע הזה שכבר בנית את ההתקפה יפה וכבר הגעת לשליש האחרון איפה שאתה צריך להיות הכי קטלני ושם הוא נופל לא מעט פעמים וזה פוגע בברסה ואני חושב שהיא ראויה למגן שמאלי טוב יותר וזה בלט אתמול כשבצד השני היה ואנדרסון אחד טובים על הדשא ואני רוצה להסיף בנושא הזה שריאל מדריד עושה כבר כמה שנים טובות את המהלך הזה מאחורי הקלעים על אלפונסו דייוויס ו... אם ברסה תוכל אי פעם, או בוא נאמר בשנה הקרובה, אני אצמצם את זה לאי פעם, בשנה הקרובה תצליח לסגור סוף סוף את הסיפור הזה של הנייקי וכל השטויות שמסביב, oh. והיא רוצה לחזור oh. להיות מועדון הכי גדול, הכי גדול שיש, היא צריכה לעשות הכל כדי לגנוב את אלפונסו דייוויס לריאל מדרין. אוקיי, okay. תשמע, hey, היא קוקור... יכולה, אם יש לה כסף, היא אני יכולה. אני, אין שאתה אומר את זה, כשמגן שמאלי, אתה יודע, מגן שמאלי היסטורית זה עמדה שתמיד אתה שואל את עצמך, אין מספיק שחקנים ברמה עולמית. אבל הוא... ועכשיו, שים לב, יש הוא... גרימלדו וקוקוריה. הוא על המדף. והשמות שהזכרת, יש שחקנים נהדרים בעמדה הזו, כשברסה יש לה איזה מחסור. גם את גרימלדו הוא לא פוסל, אבל אלפונסו הוא, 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 הוא שם. הוא כן. אלפוסו דייוויס הוא לבד, קח אותו. נכון, למרות ש... כן, אלפוסו דייוויס. תן אה, לו מסגורת. וכמובן שפליק מכיר והכל בסדר, כן, זה כן. יכול לעבוד מאוד יפה בעיניי, שוב, אבל בגלל שראל מדריד כל כך עליו, אני, אני, אני לא... לא רואה אותו עושה את הצעד הבא, אתה יודע, שמפר אמונים מול פלורנטינו, אבל אם ברסה רוצה באמת יום אחד לחזור להיות המועדון הזה העוצמתי, היא תצטרך לחזור <אז> ולהתמודד עם ראל מדריד על כוכבים, זה לא יכול... <אז> ל... הסיטואציה שבה ריאל לוקחת הכל ומה שלא ריאל עשיתי לא יכולה להימשך זה ברור אבל אנחנו בגלל שאנחנו אנשים מסודרים ותכף אנחנו נגיע נקי, בוא נעבור על הסטטנים קודם איניגו מרטינס אמרת הוא צריך מונית כדי לחזור להגנה כן, זה היה מסוג המשחקים שהוא נחשף וצריך להגיד אני יש לי סימפטיה ליניגו מרטינס, בלם טוב מאוד, אבל בב, תמיד בליגה. תמיד בדיוק יש את ההבדל הזה להיות שחקן בברסה, שאתה נחשף כמו טרשטייגל, כל טעות אתה מנפח אותה, ו... ואתה יודע, אתה רואה מה... מה גם טרשטייגל וגם כל שחקן הגנה, בסוף איניגו עדיין יש לו פתיחת עונה טובה, ואתה ו... ו... יודע, בוא בונד... פאוקו ברסי, בואו עושים יופי של בלם, יופי של בלם עד שהוא הוחלף, אחלה ו... של שחקן, עושה עד עכשיו פתיחה נהדרת לעונה הזאת, אני חושב שיחד עם הראוכו וקריסטל זה יראה הרבה יותר טוב, תהיה נכון. שם יותר רוטציה, אני מאמין שבתחום הזה ברסה מסודרת לעוד כמה שנים טובות קדימה, קונדה, אני לא רואה איתו בעיה במשחק אתמול, בעיניי קונדה בפתיחת עונה נהדרת, אריק אמרנו. ואיזה מס... כסדו הבישול שלו, אנחנו מדברים על הסיומת שלה, יש את הבישולים האלה, תראה, יש את השלושה, כסד... שלושה סוגים של בישולים באופן פשטני, כן. בישול אחד, זה שהמבשל עושה מסי מסי ונשאיר רק לכובש רק לדחוק ואז כאילו אומרים וואו המבשל גאון נכון ועושים בצד יש את הבישול הזה שהוא אה, הפוך כן כמו בוסקץ למסי נגיד אה, בקלאסיקו ההוא בליגת האלופות וכאילו שהמבשל אתה לא, לא באמת אתה יודע בישול זה אחד מגנבות הדעת הגדולות בהיסטוריה הרי בכדור, יכול כן. למסור מישהו בחצי שיעבור את כולם וזה כאילו בישול ואתה יכול כן. לעשות פעולה גאונית ומסי למה אני מדבר על, על העניין הזה? כי קסדו עם עוד מסירה ענקית וזה הסוג השלישי שגם הבישול אדיר וגם הסיומת אדירה אבל פה בגלל שזה למיני ימל וזה השער ההיסטורי הראשון שלו אז כולם הולכים אליו ושוכחים קצת איזה כדור אדיר ואיזה יכולת מסירה של קסדו שבעצם מאוד מגוון בכישור ואני חושב שהוא נקודת האור הבולטת של ברסה אתמול הוא מפתיחת העונה? מפתיחת העונה אבל בייחוד מאז הפציעה של ברנל ש... אתה יודע, פתאום <עומת> אנחנו רואים איכויות התקפיות, <עומת> הכדור <לפני>, הוא <עומת> לפדרי, ועכשיו בעמדה הזאת אנחנו רואים את זה עוד יותר, ובעיקר האישיות, הכל רוח, <עומת> הוא מאוד מרשים אותי על הדשא, הוא, הוא קשוח קצת, נכנס לתיקולים, מאוד אוהב את הגישה שלו, את האישיות שלו, מבטיח מאוד, אתה רואה שהבן אדם הזה היה מנהיג בפרס האתלטיק, <עומת> וזה מאוד שחקן לברסה הוא נראה. אני חייב להגיד שזה מדהים בעיניי שהוא היה שם כל הזמן הזה, ו... שווי, לא. והיה מאמן קודם שהעדיף לשחק בקשר האחורי עם אוריול ואחרי זה עם קריסטנסן אה? ולא תגיד שהיה לו סגל מלא דיון פצוע כבר ארבע שנים בערך והוא לא ודווקא לו לא, הוא לא נתן זאת אומרת הוא באמת ניסה כל כך הרבה שחקנים מה מהברס האתלטי כאלה ודווקא את קסדו אתה גם צ'אבי אתה קשר אתה אמור לראות זה כאילו אמור להיות קל עבורך לזהות בעיניי זה מדהים ש שברסה פספסה אותו בעונה הקודמת היה לו בעונה הקודמת היה לו פתח ל-20-30 משחקים בלי, אתה יודע, בלי בכלל שאלה. אתה יודע. כן, יש פה עניין. אי של הרכב, הוא היה מקבל בקלות. יש פה עניין של... אתה יודע, וזה גם מעבר לזה, זה ברמה... זה ברמה הניהולית. יש לך שחקן כזה בקבוצה של הברסה האתלטיק, מה אתה הולך לשרוף כסף על אוריול רומאו? נכון. כשאתה מועדון בלי כסף. כן, וברנל גם. ויש לך, לא, ברנל <שבר> <שבר> <ב> <שבר> <שבר> <כבר> לא שברגע זה כבר היה מוגזם, כי זה באמת היה בן 16. אבל קסדו, הוא גם מעבר לגיל, שאתה, הוא לא 21 צעיר. <שבר> הוא כבר בגיל שאתה אומר, אוקיי, <שבר> <okay>, הוא שחקן <שבר> לגיטימי <שבר> בקבוצה באירופה. תשמעייני באיזה גיל הגיע לריאל מדריד? 22? זאת אומרת, זה לא איזה מופרך. וינגה באיזה גיל הוא בריאל מדריד בעיקר. לא, הוא היה גיל צעיר יותר. לא, אני אומר, זה יותר צעיר אפילו מ-21. אז כאילו, כמו ברפואה היום אנחנו הולכים לבדוק כל אחד את ההתפתחות שלו, יש כאלה שמתפתחים בגיל 15-16, יש כאלה שבגיל 27 רק מגיעים לשיא שלהם. כן, אבל אתה מסכים איתי שאם קסדון יראה ככה בספטמבר הוא כנראה היה טוב גם בעונה שעברה. תראה, אנחנו מדברים על... הוא טוב גם בעונה שעברה. אנחנו מדברים על קפטן בר סטטיקס, תמיד יש לך קבוצת מילואים, כמו רוב המועדונים הגדולים בעולם ולא כולם, אז תמיד יש את השאלה הזאת. כמה היא חשובה לי לפתח שחקן, ואם השחקן שם מספיק מוכן, ואם אתה מוכן לקחת את המנהיג של הקבוצה הזו, לזרוק את ה... הרי בסוף זו קבוצה שהמטרה שלה היא לפתח שחקנים לקבוצה. אתה יודע אם הוא מוכן אם הוא לא ישחק. לא, אבל אני אומר, בסוף המטרה של הקבוצה הזו זה לפתח שחקנים לקבוצה הבכירה. כן, והיא עושה את זה הכי טוב בעולם. נכון. הברסקי. בוא נשכח ששאבי נתן להרבה שחקנים את ההופעת בכורה. יחד עם זאת, שאבי כהמן בכה. שהוא לא יכול להתחרות כי אין לו מספיק. לא, אבל זה מה שאני אומר. צ'אבי נתן את המפתחות, כמו שאתה אומר, באיזה עמדות אבל? בווינגר, בבלם, בחלוץ טיפה, שהיה שם את מרק גיוב עונה שעברה לאיזה כמה משחקים, בבלם, במגנים, דווקא בקשרים, שזה אתה, אתה אמור לזהות את עצמך בקסדו. שאני אומר על צ'אבי. איך אותו פספסת זה כאילו זה כל כך קל, איך את פרמין פספסת, פרמין בעיניי הוא פספוס בעונה הקודמת, היה ראוי להרבה הרבה הרבה יותר דקות משחק, הוא בעיניי פספוס, של צ'אבי, לא באמת העריך אותו עד הסוף, זה חלק מההתנחות, הוא העדיף את גונדואן והוא העדיף את זה, אבל הוא היה שם והיה לו פחות טוב ממנו, בסדר בוא, הצד השני של המטבע זה שאם לא צ'אבי גם פרמין אולי לא היה פורץ, גם פרמין פרץ מאוחר אצל צ'אבי, נכון אבל אני אומר שאנחנו בהטיות שלנו כשאנחנו רוצים לראות צ'אבי גם נתן הרבה צ'אנס לצעירים, בוא נגיד שאם יש דבר אחד טוב שאפשר להגיד על צ'אבי, אני מזכיר לך, ברסה הייתה קבוצה שנתה אחרת באירופה לצעירים, נכון שהשיפוט של צ'אבי ראינו זה גם היה בעיה שלו ניהול משחק, למי לתת את הקרדיט, משחק שבלוני, אין תנועה לשטח, ברסה משעממת, שחקת ב-1-0 ועובדת אחורה, היו המון בעיות בברסה, אבל גם בגלל הנסיבות שאבי כן נתן הזדמנות לצעירים וכמו שאתה אומר אתה נותן להזדמנות לצעירים אז דווקא השחקן שהוא הכי צ'אבי בברסה יש פה אירוניה שהוא לא קיבל את ההזדמנות בקישור מה יש לך את פדרי רפיניה חייב את היציבות, אתה יודע השחקן הלא יציב הזה שפתח נהדר את העונה, פדרי רך, קשה לשפוט את פדרי בעשרה שחקנים, הוא תמיד יהיה רך, נכון, וכשהוא פחות קשר מאחוריו אז הוא נחשף עוד יותר, קשה לי באמת להתייחס לפדרי למשחק הזה, למין דיברנו ולמדובסקי מה יכול לעשות במשחק הזה, כאילו באמת אין לו באמת מה לעשות, חילופים של פליק היו מאוד מאוחרים, מאוחרים ומוזרים, מוזרים, עכשיו בעשרה שחקנים בוא נדבר קצת עכשיו <cast> על המאמן הגרמני כי באמת זה היה מאוד מעניין, קודם כל ראינו את התגובה העצבנית שלו בגול שברסה ספגה, אתה ראית כמה היה חשוב לו נקמה ספורטיבית אחרי ההפסד בגמפר וברסה פה גם בצדדיון הזה שהוא לא ביתי, לא מאיים, אבל היריבה מאוד איכותית בוא נגיד, באמת מונקו העונה, צריכה להיות שני שלישי בצרפת. אז, אז חילוף ראשון דקה שבעים ותשע, שמונים. זה היה פרנטורס. כבר מותשת וגמורה. כן. שמי נכנסו בעצם פרן טורס, טורס ג'רארד מרטין ג'רארד מרטין וסרג'י דומינגז ואז אנסו פאטי yeah. עלה נכון ובעצם זה היה גם סוג של ויתור יצאו לוונדובסקי ולמין ימל ופליק בעצם תוך, עושה את כל החילופים שלו תוך כמה דקות בין דקה שמונים לשמונים ושמונים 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 זה האחרון כן במקום בלדה וכי אם פאטי היה משווה אז היינו מדברים רק על זה כן, זה היה יכול לקבוצ אתה יודע, ו ו ו ואולי בעצם הנקודת תאור הגדולה היא החזרה של אנסופטי. ש... זה מעניין, זו סוגיה מעניינת, כי טוב, זה לא מספיק אתמול, זה היה שבע דקות עם תוספת הזמן במצטבר, או תשע דקות, שמונה-תשע דקות. תשמע, אם אנסופטי נשאר כשיר ליותר משלושה-ארבעה משחקים בסייקל, כי זה לרוב לא הסייקלים שלו, כן. אם באמת הוא חוזר לרמת כשירות שהוא מסוגל לתת 60-70 דקות למשחק בברסה, אין שום סיבה שהוא לא יתפוס את בעלות על צד שמאל, לשם זה אמור להוביל, אם באמת, אם באמת הוא מסוגל. Yeah. אני לא יודע, אתה יודע, פליק עשה דברים מטורפים עם קוטיניו בביירן, ובברסה הוא לא ראה דקה, כל שניה היה פצוע. אז yeah. באמת שאם הוא מצליח להביא את אנסופתי לרמת כשירות, זה יכול להיות האס של העונה הזו. אני חושב שאנסופתי יהיה טוב, בתנאי שאולמו יהיה כשיר. זאת אומרת, הבעיה בברסה זה כל העניין של הכשירות הזאת, כי כל השחקנים הפצועים האלה, נכון? איזון בקשירות, וכשאולמון משחק, כולם הרבה יותר טובים. תראה על מה אנחנו מדברים. אתה מדבר על קבוצה שכשלקראת אזור דצמבר, שזה אולי אפילו טיפה מאוחר, אולי אפילו נובמבר, אתה אמור לקבל בחזרה את הראוחו, את קריסטלסן, את פרנקי דה יונג. גבי, פרנקי דה יונג, גבי. אנסופטי עכשיו חזר לך לקשירות, פרמין יחזור בעוד כמה שבועות. אתה מקבל קבוצה חדשה. אתה מקבל okay. סגל חדש לחלוטין, אתה מקבל עומק, mm -hmm. שיכול לשלב בו שתי מסגרות. עם האופק וכל יש וכל השחקנים פה. ש... וכל השחקנים שהרווחת בזמן התקופה הזאת, כמו קסדו, וכמו קוברסי, וכמו איניגו מרטינס שבליגה היה רואים שהוא בסדר, וכמו רפיניה, כל מי שהרווחת בדרך, מאחר ויש לך את הבחירה, אם אני שם אותו הרכב או ספסל, נכון, ו... באיזה מסגרת אני פותח איתו, באיזה מסגרת לא, ואתה נהיה גם עמוק יותר, ובגלל זה אני אומר, התהליך של פליק, אפשר יהיה לשפוט אותו לקראת ינואר באמת. ינואר זה, זה הנקודה שבה אתה תראה לדעתי את ברסה האמיתית של העונה הזאת, ואני אעשה את ההשוואה המתבקשת, כי בסוף זה תמיד יהיה. ריאל מדריד של אנצ'לוטי, איפה מגיע השיא שלה? פברואר ומעלה, נכון? אני חושב שגם ברסה של העונה הנוכחית, אתה תראה אותה מגיעה לשיא שלה. פברואר והלאה. מה שאתה רואה עכשיו זה לא השיא, מה כן. שאתה רואה עכשיו זה סטיית תקן של קבוצה שמתבשלת ולא אמורה לנצח בצורה שבה היא ניצחה בליגה. אני אגיד ما, לך... אתה תראה את השיא שלה לקראת פברואר, אם היא תספיק לאסוף מספיק נקודות בליגת האלופות עד סיום שלב הליגה, אז אתה יכול לראות את ברסה העונה כן הולכת רחוק, כי אני כן רואה אותה הולכת ונבדית תוך כדי תנועה. אני חושב שכשאנחנו מדברים על כל העבודה של פליק על כושר, בגלל למה אנחנו רואים את זה? כי ריאל מדריד עם פינטוס בעצם ניצגה צעירה מחדש איך, איך נראה מאמן כושר או אחראי לעניין הפיזי כן. וריאל מדריד עושה בית ספר לכל אירופה ו וזה הדבר כל מה שברסה ניסה לתקן זה גם בגלל מה שריאל מדריד מצליחה כמובן בדרך שלה כמובן והכל ופליק הדגש על הכושר גם השחקנים איך שמדברים שפתאום הקבוצה 70-80 דקות סוחבת פתאום באים הצעירים של מונקו אתה רואה יש עוד הרבה עבודה גם בקשר, במובן הפיזי אבל אין ספק ש שהנושא הזה שהקבוצה הייתה נופלת מהרגליים חייב להשתנות. דבר נוסף, אתה הזכרת את כל הפצועים שיחזרו ונזכיר גם בקיץ, כן, כמעט, לא, לא, הוא, הוא הרבה מאוד שחקנים היו באולימפי, היו בחופשה אחרי היורו, נכון. זאת אומרת התנאי העבודה אנחנו לא מדברים על זה כמעט כי אתה יודע כולם היום. הוא התחיל לעבוד במחזור ראשון בוא תגיד את האמת. נכון. העבודה התחילה במחזור ראשון עד לפני כן זה היה סתם. ותחשוב עכשיו אין לך כמעט זמן לאימונים כי כל שלושה משחק כל הקבוצות ככה. בגלל זה ילך וייבנה בעיניי. ותוך כדי תנועה אתה בונה. אני חושב שהשחקן הכי חשוב זה פרמין. אתה הזכרת אותו. הוא בעיניי הסגנון של אנזי פליק יושב לו כמו כפפה ליד, לעומק, לחטיפות, ללחץ, פרמין, אני, אתה יודע, זה קצת נורא מבאס בעצם, לא קצת, נורא מבאס, שהבן אדם היה כוכב האולימפיאדה, ואז הוא רק חוזר מהאולימפיאדה, כבר יש פגרת נבחרות, ההוא לא... תשמע, תסכל לא המועדון, תסכל, הוא נורא מתסכל ברמת המועדון, הוא אני... יוצא לנבחרת הצעירה בכלל, שאתה לא מבין מה הוא עושה בצעירה ואז נפצע שם. אני רוצה לצייר לך את המצב שאמור לקרות בערך באזור חודש נובמבר, אמור להיות לך... אפשרויות קישור של קסדו, פדרי ואולמו, שראינו עד עכשיו איזה נפלא זה עובד ביחד, והבקאפ של זה יהיה די יונג, פרמין וגבי. פוטנציאל מאוד גבוה לשני הרכבים, לרוטציות, לשילובים שונים בתוך המשולשים האלה. זה אמור ללכת לכיוונים מאוד טובים ככל שהעונה הזאת תתקדם. זה, רוצ... זה מה שאני חושב. אוקיי, קודם כל אתה יודע, כדורגל, אנחנו לא יודעים מי יפצע, מי יקשר, אתה יודע, תמיד יש לי עניין הזה, צריך להזכיר. מאוד חשוב מה יקרה בינואר כשברסה מתקרבת להשלמת עסקת נייקי. אז בואו נדבר על נייקי. אוקיי, אז בואו... לא דיברנו על נייקי. אוקיי, המילה האחרונה לשחקנים, פאו ויקטור צריך לשחק יותר. אחרי שהוא היה כוכב קדם עונה, עכשיו בוא נתקדם לנייקי, אז מייקל ג'ורדן, לא דיברנו על נייקי לעולם, זהו אני חושב שרגע יש לנו מעברון אופק, מעברון נייקי ו- just do it, צריך לעשות פינטו רייך אני חייב להגיד שאתה לדעתי לא ראית את זה, אתה בטח ראית ליגת האלופות אתמול בשעה תשע בערב פחות או יותר, תקן אותי אם אני טועה, אני אתקן אותך הייתי מסעדה הייתי במסעדה, אז לא ראית בכלל, הזוג שלי היה בן שלושים הייתי צריך להשלים את המשחק ולראות אותו קצת באיחור, מזל אז אני... את זה ככה, כן. אז אני אגיד לך שאתמול שודר בערוץ 1 הקלאסיקו של הדיגה הספרדית לגנס מול בלבאו אה, 2-0 ובערך בדקה 70 קפצה התמונה של מייקל ג'ורדן במונקו איך? איך? רייך אומר לי איך? צילמו אותו, צילמו את מייקל ג'ורדן וזה קפץ לרייך בטלפון אה, היה זה... הפרשן שלי אוקיי, ואני שידרתי אוקיי. ואומר לי אני אתן לך עכשיו אלף ניחושים לא תנחש לעולם מי בא לראות את ורסה במונקו ואחרי ארבעה ניחושים אמרתי לו רגע מי זה זה מישהו מהספורט אז הוא אומר לי אחד הגדולים אי פעם בספורט אז אמרתי לו מה מייקל ג'ורדן? אז הוא אמר לי כן אז אמרתי לו הנה בוא נעשה פה פינת פודקאסט ברצלונה בשידור <laughs> האם מייקל ג'ורדן במונקו אני חושב שהוא בא לשם בשביל לשים עליהם את הער ג'ורדן לא? זה לא הגיוני? זה לא מתבקש? מייקל ג'ורדן, אייר ג'ורדן זה המותג הכי מצליח בהיסטוריה okay. של הספורט. הם כבר עשה את זה עם פריס סן ג'רמן. נכון. ברסה רוצה לסגור את העסקה הזו של נייקי. מאוד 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 הגיוני שיבוא מייקל ג'ורדן לנסיכות, יישב עם לפורטה, יישב עם ראשי נייקי, יסגרו את הדיל, יעשו את השילובים. הרי ברסה בסופו של יום זה המותג כדורגל הכי מדובר בעולם יחד עם ריאל מדריד. לא יעזור שום דבר, אין מה לעשות. לא משנה מה יגידו, הליגה האנגלית הכי טובה, היא הכי טובה, זה הכל חרטוטים של פרומואים. שני המותגים הכי טובים בעולם זה ריאל מדריד ברצלונה. 100%. עכשיו כשברסה גם באיזושהי עלייה עם מטאור כמו למין ימל, זה 100%. גם אינטרס של ענקית כמו נייקי ג'ורדן, שזה המותג הכי מצליח שלה, לתפוס על זה בעלות עשר שנים קדימה, שהרי על זה מדברים. נכון. ובעיניי הוא לא סתם היה שם. ואם אכן העסקה הזאת ייסגר, וכמו שברסה רצה שיתוף פעולה מאוד מוצלח עם ספוטיפיי ונותן להם את מה שהם רוצים פחות או יותר על החולצה, לעשות מה שבא להם אז יהיה להם את המותג הזה של אייר ג'ורדן אני חושב שאם זה הסיפור, ובעיניי שוב זה הסיפור, והוא גם נחשף לראשונה בלכנס נגד בלבאו בישראל, אם זה הסיפור, זה רגע מפתח בסיפור הזה של ברצלונה זה רגע מפתח כלכלי להמשך הדרך, זה יאפשר להם להביא שחקן או שניים בינואר, או כמו שאבינימני אומר, שלושה ארבעה שחקנים, וישים אותם בלבל אחר לחלוטין. אין ספק, אני חושב שקודם כל, אתה יודע, כשמייקל ג'ורדן מגיע ולמין ימל שם גול כזה, אז אתה מיד חושב, אתה יודע, על הגדול מכולם, רואה את הילד הזה שכל העולם מדבר עליו, יש פה את ההילה הזאת, כמו שלמין ימל, הוא הודבע על ידי מסי, את תמונה מפורסמת. התחושה שהאלוהים של הכדורסל בא לראות את אתה יודע, את ארצלונה. בואו, של הספורט, אפשר להגיד. הילואים של הספורט, אין ספק, גדול מכולם, אני חולה ג'ורדן. הוא המותג ספורט הכי מצליח אי פעם. נכון, ואגב, בזמן אמת היה לי קשה איתו, אבל... כן, היה לך קשה עם רק ג'ורדן בזמן אמת? כן, אתה יודע, הייתי כשאוהד סלנטוניו ממורמר כזה. היה לי תיק של שיקגו בולס בבית הספר. אבל למדתי, למזלי, הייתי מספיק חכם בשביל להתעשת על עצמי ולדעת להכיר את הגדולה ולעבור לעוד אותו כבר לאהוב אותו, לא לאהוד אותו. הוא חר באמצע ה-90, זה כבר בסוף של הקריירה. לא, כן, אבל אני אומר, השלוש אליפויות הראשונות, 91, 2, 3. זה הרבה זמן, לבנטל, מה זה? מה? לך המון זמן אתה אומר, אמצע ה-90. כן. זה כבר בסוף של ה... לא, היה לו שלוש אליפויות בתחילת ה-90. נכון, ואז עוד זה עוד שלוש. זה על נכון, אז באליפות השלישית כבר הייתי כבר... אתה יודע, רצתי גם מול הלייקרס בראשונה, הוא עשה דברים מטורפים. טוב, עזוב את ג'ורדן, בוא נדבר על ג'ורדן. לא, אני ילד בן שש, הולכים לבחור תיק לבית ספר, הולכים לזה, יריד כזה בעפולה של תיקים לקראת פתיחת, לפשטת הלימודים בקניון בעפולה, שלדעתי עד היום זה הקניון היחיד שם, אם לא עשו עוד אחד מאז, ואנחנו הולכים בתיקים ואני מחפש תיק ואני אומר מה אני אקח, מה אני אקח, ואז המוכר אומר לי, מה אתה לא רוצה שיקגו בולס, מייקל ג'ורדן, אני בן שש מרואה NBA, זה לא בשעות של איזה, אמרתי לו מה זה, אז הוא אומר לי, כדורסל מייקל ג'ורדן, אתה לא אוהב כדורסל, אמרתי לו לא אני אוהב כד הוא אמר להורים שלי, ותראו לו את מייקל ג'ורדן, תראו לו משחקים של מייקל ג'ורדן וכך היה, וכך נחשפתי למייקל ג'ורדן. גדול. תשמע, אני... זה, זה באמת תקופה... זאת אומרת, היה לי תיק של מייקל ג'ורדן בלי לדעת מי זה מייקל ג'ורדן. אתה יודע, אבא שלי, אני לא אשכח את ה... זה, זה באמת... הוא היה, הוא היה קם בבוקר בשביל להצטרף במחצית שנייה, אתה מכיר את האלה, באיזה כן. עודידן שאתה לא יכול להעביר בטלוויזיה, הכל לייב, ויש לך את כל הפרסומות. והוא היה מצטרף אליי, תשמע זה באמת מהרגעים היפים ביותר של שלה. למוכר בקניון בעפולה תודה לך על ההמלצה, בזכותך אני הייתי אוהב NBA, הוא אמר לי לחפש את מייקל ג'ורדן, הייתי קם בבוקר לבית ספר, יש לך שעה וחצי עד שאתה הולך, מה אתה עושה, רואה משחקים. בוא נגיד ראינו את קים קרדשיון עם ג'יט בנינג ולא, לא סתם אומר את זה כי מייקל ג'ורדן, תשמע ברסה בסוף בעידן שרואים טהור בקצה המנהרה, החזרה לקפנום מתעכבת, זה כנראה יקרה בפברואר רוב בגלל השיפוץ. ברור שזה התעכב, נו. אתה יודע, לא בסדר. לא חשבנו אחרת. לא, לא חשבנו אחרת. המוג'י של השקרן הולך בקווים כן, מגבילים. בסדר, איש עסקים ממולח אפשר לקרוא לזה, או שקרן, זה גם... לא, דם. אם אתה רושם, אתה יודע שאם אתה רושם בוואטסאפ, בחיפוש עם מודי לפורטה, עולה לך זה עם מאפר ארוך. מאפר ארוך. באמת, אתה מנסה את זה. וברצלונה, הצפי הוא שחודש הבא קודם כל ראינו ג'ורדן, אם זה ייסגר זה מאוד יכול לעזור לברסה בינואר אה, להביא את ה... אתה יודע, קשה להביא שחקנים שעושים הבדל בינואר, אבל נכון, שהעונה הזו נכון נכון בגלל, בגלל המצב כן גם תלוי בפציעות אתה יודע אתה שם שחקן בחוץ ואז יש לך יותר כסף. זה אמור לתת להם 60 מיליון הסיפור של נייקי לעונה הנוכחית אם זה ייסגר על מה שמדברים עליו. כן. 60 מיליון זה ניקו וויליאמס. נכון ו... פשוט. השאלה אם... זה מה שיהיה לדעתי. אני לא פוסל את זה שיבוא בינואר. זה לדעתי משהו... זה נראה לי פשוט הכל נבנה בדרך לשם. אני איתך. אלא אם הוא ייפצע עד ינואר ואז לא יעשו את זה. אבל לדעתי זה לשם זה... לשם כן, לגמרי. ולעונה הבאה זה כבר יהיה סכום הרבה יותר משמעותי. מה עם זובי מנדי? אנחנו... לא נוגע בו. לא. עונה לא טובה שלו, קסדו אחלה שחקן, לא נוגע בו. דווקא... אפשר דווקא הפוך. אוקיי, קודם כל אני מקבל את מה שאתה אומר, להביא מישהו מבחוץ, יש לך את למסיע, יש לך שחקנים טובים, תדאג קודם כל להם, בטח למצב הכלכלי הזה, אז זה הפריוריטי, זה נכון? כן. אתה לא צריך ל... אבל, הרבה, אני דווקא, עכשיו זה הזמן להביא את זובימנדי, שהוא כאילו בירידה, אבל למה הוא בירידה? כל המצב. לא מביא אותו. אני, אם אני קבוצה גדולה באירופה, אתה יודע מה, ברסה אני לא בטוח, כי אתה צודק. גילית את קסדו, בעונה הבאה יחזור לך ברנל שגילית אותו העונה, והוא פנטס אבל מי הגבי? יש לך גבי, יש לך פרמין, יש לך פדרי, יש לך... אף אחד הוא לא זובי מנדי, הוא לא רודרי, הוא לא... אז אני הייתי מביא את רודרי ולא את זובי מנדי, אם אני כבר משקיע סכומי כסף, אז הייתי שומר את זה למישהו כמו רודרי ולא למישהו כמו זובי. שוב, אתה צריך איתו טופי שבו יש לך 150 מיליון להוציא על רכש, אני לא חושב שהקשר האחורי זה מה שברסה כרגע צריכה להתעכב עליו. בטח כשהיא גילתה את קסדו והוא בין יחדה של שחקן, mm -hmm. אני חושב שהחזרה של דיונג די עם פליק אולי תייצר פה איזשהו משהו חדש, אני די בטוח שאתה יכול להביא קשרים אחוריים בפרופיל אחר, כן, okay. שכן מתאימים לברסה וכן יודעים להניע כדור ועולים הרבה פחות מזובי מנדי, שזה דיון שאני כן מוכרח לנהל איתך, כמו פופנה של מילאן כזה שהם פספסו אותו בעיניי, אז נגיד זה כן הייתי יכול, יכול לראות. ריינדרס uh, של מילאן, כן. אני כן יכול לראות דבר, זה, אין, אין לי בעיה אם, אם זה יהיה סוג הקשר שיגיע, זה לא חייב להיות uh, הספרדי הקלאסי, uh, אבל שוב זה מאוד תלוי במה יקרה עם נייקי ואני חושב שלפחות לינואר, לפחות לינואר זה צריך להיות ניקו וויליאמס בעיניי, כרגע יש לך איזשהו משהו שעובד, יש לך קשרים שחוזרים עם פציעות, אבל צד שמאל שלך לא קיים בכלל אתה מאלתר שם אילתורים, אני הייתי היום כן הולך על ניקו, גם אתמול ראינו אותו 45 דקות, הוא נפצע אתמול במשחק, קיבל שם... כן, ירד עם כפיים. ה... הרצינית שם בקרסון, אני לא יודע כמה זמן יהיה בחוץ עכשיו, אבל גם אתמול ב... בדקות הבודדות שהכדור כן הגיע לרגליים שלו, זה לבל אחר של שחקן, זה מפלצת של כדורגל, כן. אני הייתי מביא אותו לפני כולם, ויש לי עבורך שאלה עכשיו, כן. לקראת ברסה מול ויה ריאל, שזה קורה ביום ראשון ביום שבע ראשון. וחצי, בוא תראה מה אומרים בווינר, יש לנו אולפן גם, כן בוא תראה מה אומרים בווינר, ויה ריאל 3.85 זה משחק אה, אה, ביתי, כן, כן פתחה טוב את העונה. נקודה ששתה 11 מ-15. כן, כמו ריאל מדריד כמו כולנו חוץ מברסה בערך. תיקו, גם 3.85, וברסה מקבלת 1.7 בסיפור הזה. נזכיר את המשחקים בעונה שעברה בנביא לברסה, שהיו מאוד... המשחק שצ'אבי... מאוד מרתקים ורבי שערים, והיה שם טירוף במשחקים של ברסה בנביא הראלבונה. אותו משחק מפורסם שמשוגע... עם ארסלינו 4-3, לא? ראיתי מהחופשה צרי באוסטריה שם, שכן, שצ'אבי איבד את זה, שזה היה נורא קרוב ל... הוא התעופר, אחרי המשחק הודיע שהוא לא ממשיך. כן, אבל זה היה נורא קרוב להסתיים אחרת, זה רק הראה כמה צ'אבי לא אפוי ולא... אתה יודע, משחק כזה שהוא רולטה אחרי זה... כן, זה המשחק שבעצם הכל התחיל ללכת, ואתה יודע, להשתנות בברסה. מרסלינו מאמן מצוין. פתחו את העונה עם שני ניצחונות מאוחרים. סגל עמוק. סגל עמוק איכותי, למרות שאיבדו את דנג'ומא ברגע האחרון. ויה ריאל עדיין קבוצה עם אלכס באנה כמובן, שאני טוען שקיץ הבא אנחנו נדבר עליו במודדונים הכי גדולים באירופה. יכול להיות. היוסף פרז, שלושה שערים פתח את העונה טוב, סרג'י קרדונה. רוצה לדון על היוסף פרז? כן, דני. נתון מטורף בעיניי. כן, שלושה שערים מתחילת העונה של היוסי פרס. נכון, עם שער אחד צפוי, אני חושב. זאת אומרת, הוא קרא שניים מעל האקז'י כבר, ו... שזה יפה. ממש אותם בדקות 45 פלוס 4, ו... 90 פלוס 5 ו-90 פלוס 6. יפה. זאת אומרת, אם ברסה רוצה לנצח את המשחק הזה, היא צריכה לקוות שא', המשחק ייגמר לפני, <laughs> לפני <laughs> דקה 93 ו-48, שיש שריקות לפני, והיא חייבת לשים מישהו על היוסף פרס בדקות האלה. כן, עכשיו המגרש הזה הביא לכמה מהצגות הגדולות של ברסה ומסי לאורך השנים. היה שם את הארבע-ארבע. ארבע בדיוק, והיו עוד הצגות. וויה ריאל קבוצה מאוד התקפית עם מרסלינו, וויה ריאל רוצה לחזור העונה לליגת ל... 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 אלופות וכל זה. ואחת עשר שערים היא כבשה עד עכשיו, זאת אומרת אחת ההתקפות הטובות בליגה. אנחנו... <סע> עם סגל מדהים. סגל כן. של ויה ריאל הוא סגל מדהים, היא, דיברנו עליה בפודקאסט פתיחת העונה, שזה בעצם היה אני ואתה, כן. היינו, <laughs> היינו בכיסאות הפוכים, כן. ושנינו פה הסכמנו חד משמעית שמי שציין עונה מקום רביעי זה ויה ריאל. היא בדיוק שם אגב בשלב הזה של פתיחת העונה. אגב אני, אני חזרתי. בה, חזרת ב... בזה? אתה חוזר בזה. כן, כאילו אני, אני מאוד אוהב אותם אבל הם לא מספיק חזקים. יהיו, יהיו מקום רביעי קל. הלוואי, הלוואי. אר... תראה, ברי החלוץ שלהם החדש שהגיע משווייץ. ברי פחות או אבל, הוא, אבל אם זה לא יפריע להם לדעתי. כן, אני מאוד אוהב את השחקן הזה, בוא נראה איך הוא ישתלב. זה פחות מפריע לי דווקא. היוס שם מתאקלי מדהים וג'רארד מורנו בטח עם מרסלינו שמאז שהוא הגיע קבוצה השתנתה ו ויש, אתה לא, יודע זה משחק רז שאני כן רואה בו 3-3 mm -hmm. או 3-2 לא, אה, לא משהו, יהיה, יהיה משחק פוטנציאלי לגרבה גולים כן אבל אני חושב ש... אני אגיד לך מה, מרסלינו זה מאוד ברור מה הוא יבוא לעשות כן, המתפרצות 4-4 הוא ל-4-4-2 הוא יעמוד מאחור, הוא ישלח כדורים ארוכים לשני החלוצים שלו <laughs> אני חושב שברי, אולי אני אוכל פה את הכובע ופתאום יהיה מדהים, אבל עד עכשיו ברי אותי פחות הרשים ברמה mm -hmm. הטכנית וזה משמעותי, כי כשאתה מנסה לרוץ למתפרצת מול ברסה עם הכדור ברגל, אתה צריך להיות טכני. Mm -hmm. אה, היוסה אבל מדהים עד עכשיו. אה, אני חושב שזה משחק שיכול ללכת לכיוונים של שלוש שתיים אה, כאלה, ולדעתי זה ייגמר באחת אחת. כן, הגיוני אחת אחת, עד עכשיו בחמישה מחזורים ראשונים בוויה ריאל. כבשה וספגה בכל משחק ובדרך כלל זה ארבע שלושים, שלוש תוצאות כאלה, שתיים אחד, זאת אומרת תוצאות גבוהות, כן. כן, וגם ברסה חוץ מהשבע אפס נגד והדוליד, כבשה וספגה אה, בכל משחק, גם מאוד תלוי אגב מה יעשה מרסלינו בשילוב בבלמים שלו, כי יש לו כן, את, את לוגן לו. קוסטה שגם הבקיע גול בכורה שהוא בלם בעיניי פנטסטי, אם אנחנו מדברים פה על פוטנציאלים בתוך הליגה לקראת ההמשך אז אני רואה את לוגן קוסטה הופך להיות הג'ול את קונדה, אתה יודע, הבא yeah. מתוך הליגה, הוא יש לו את האפשרות, הוא יהיה, הוא יהיה, זה לא שזה, הוא יהיה, הוא גם שמאלי אז זה בכלל נכס, אבל אם הוא עולה עם אלביול, כן, או עם אריק ביי, אז זה גם אחרות, אתה יודע, בוחרה בסיפור הזה, אחר, כי שניהם לא טובים. הבעיה היא... צריך להגיד את האמת, שניהם לא טובים בכלל, אז יש פה איזה... גם קמבואלה... יכול גם להפתיע עם קמבואלה שהוא צעיר עדיין, אבל... ומוסקר... תשמע, יש להם בעיה. שם בעיה. יש להם, שם בעיה, בבלם שליד לוגן לא קוסטה, בע... שם באמת יש להם בעיה, מול רוב הליגה הם פחות נחשפים לזה. מול ברסה אם אחד מהם עולה, לדעתי זה יכול להיות חגיגה עבור לבארסקי. ומעניין לראות את פרחו שבעבר עשה לברסה בעיות, אתה זוכר 2019, גביע עם בלנסיה ואוטום וכן. וכמובן מעל הכל אלכס באנה שהוא... טוב, לא, אה... תן תוצאה, אני אמרתי אחת אחת, אה... שלוש שלוש, שנינו בתיקו כן. בעצם. אני חשבתי ללכת על ברסה, אתה יודע מה? שלוש שתיים לברסה, נו. לא? שיה... יאללה, שלוש שתיים לברסה. ואז ברסה בעצם תמשיך... נסיים? לברוח. בואו רגע, לפני שנסיים. יש עוד? אני קודם כל כך אנחנו לקראת סיום בוא נראה. אתה אומר עוד לא הגענו לשעה ועשרים המסורתי. לא לא סיימנו. Okay. אוקיי. אה, תעשה אולי עם רז זה כתב לי רייך. אה okay, אוקיי הבנתי. בסי... אתה בסי... רצית שזה יהיה פודקאסט קצר no, אבל לא. הוא עובד לפי הוראות של אורי רייך. לא, לא אני פה... כן כאילו ממש okay. כואב לי. אם אנחנו הולכים לפי אורי לא, רייך כמה חס... תחזית כמה נקודות יהיו לברסה. נעשה דיון מים הם בפה. אוקיי. עולה לפפוניאדה. כמה נקודות היא תביא בליגת האלופות? צריך לראות נגד מי היא משחקת? בוא נראה. מה התחזית? התחזית אומרת שתשע נקודות מספיקות לך לנוקארט. 17 זה בוודאות... לא, 17 זה מטורף. 24 יש בקופה. לא, שבע זה מקום ראשון אומרים, שזה בערך פחות או יותר מה שאתה צריך. 1 עד 8 כן. אחד עד מספיק לדעתי חמש או 14 כן, בדיוק. לא? זה הסיפור? כן, מתוך 24 יספיק לך באזור נראה, של המשחק הבא 20. הוא מול יאנג בויז, אם mm -hmm. אתה כבר שואל מה המשחקים הבאים. נכון. אז פתחתי לי את זה מקודם. משחק הבא הוא נגד יאנג בויז, זה בראשון באוקטובר. במונג'ויק. נכון. אחר כך יש לך את ביירן מינכן. גם במונג'ויק. אחר כך הכוכב האדום בחוץ. אומר, כן, אז זה אתה זה... כבר עם 6 נקודות. ברסט. בבית. אתה ב-9 נקודות? דורטמון חוץ. לא יודע. מה עוד נשאר לך, לאפיקה גם לא יודע. ואטלנטה. בוא נגיד זה, אז אני חושב שהם יעשו בין 12 ל-15. אני איתך 15, 15 נקוד, ולדעתי בניגוד למה שאומרים לי רוב החברים שלי, כאילו כרגע בוא נגיד את האמת, ברצלולה לא פיבורטית להיות בטופ 8, היא, צריכה, היא אמורה להיות, היא על הגבול, היא על הגבול, בוא נגיד, אני גבול. חושב שהיא כן תיכנס לשם, אבל זה, אבל שוב גם אם היא לא תיכנס מאוד לשם, מאוד צמוד. גם אם היא לא תיכנס לשם והיא ותסיים תשיעית לצורך העניין או עשירית לצורך העניין אז ההצלבה שלה היא אמורה להיות מאוד קלה אין דבר כזה מאוד כאילו אתה יודע זה מאוד תלוי מי נכון היא תהיה פבוריטית אתה רוצה לשחק משחק אם אתה בליגת האלופות או בקונפרנס ליג שתבין למה זה כן אמור להיות להם קל משחקים של קבוצות שניצחו אה ברסט וכאלה קבוצות שניצחו בפתיחת העונה בפתיחת שלב הבתים או שלב הליגה איך שתקרא לזה בולוניה ושכתר דונייצק, כן. זה, זה ליגת הלופות או שזה קונפרנס ליג, הבנתי שטרומגרץ ברס, פרטה בכ... פראג זלצבורג, נכון. סלטיק סלובן ברטיסלבה, כן. ספרטה פראג כן. עם שלוש נקודות, סלטיק עם שלוש נקודות, אתה <laughs> מבין זה, יש זה... 36 קבוצות, 66, ברס שניצחה אתמול, <laughs> שטרומגרץ, 12 שילכו אנחנו יודעים בערך מי הוא עשר מאו, אבל קבוצות האלה שניצחו מחזור ראשון, סידרו לעצמם סיכוי לא רע בכלל להתברג באזורים של ה-24, 23, 22. אם ברסה משם תקבל יריבה, אז זה אמור להיות קל. כן, לפי המודלים עד 7.9 זה הפלייאוף, ו-9. זה 9. אמור להיות, כן, בוא נגיד במינימום 7, 7, במ� 7, אבל 9 זה הקלאסי. ש... 9 זה נראה לי כן, 9 ה... זה הקלאסי יותר, זה תלוי כמובן מה עשו כל הקבוצות. טוב, אנחנו מסיימים פה את, לקראת סיום. מה יש עוד אי... תשאל את רז? בוא נראה, במקרה הטוב, לא, אהבתי את הגישה, זה דיברנו, זה דיברנו, לא, בסדר, אני רק רוצה לראות שהוא לא יתעצבן עליי אחרי זה. אני מאוד פוחד, יש לו פרצוף מאיים. רייך יודע להתעצבן? יש לו פרצוף נורא מאיים. אני מכיר את רוי רייך, לדעתי... אני צוחק. לדעתי 23 שנים, ואני לא חושב שאי פעם הוא יתעצבן. מאיים זה לא התואר שהיית... 23 שנים, לדעתי הוא פעם אחת לא יתעצבן בחייו. וואלה. כן. איזה כיף, אני רוצה להתחתן עם מישהו כזה. טוב, סינתיה כבר תפסה אותו אז חברים אתה תפוס לבנטל מה אני גם תפוס נכון יש לי טבעת ככה אבל חבר'ה אנחנו יהיה מחזור נהדר עוד פעם תהיה אצלנו בוואן ב.. סבי היה ליום ראשון שעה וחצי שבת ועשר היה לי.. נכון ריאל אספניול שזה תמיד רגע ואם אתה כבר פה בפודקאסט שמגיע לחשיפה גדולה ליגה איטלקית, וואן שבת, יו ונפולי, יום שבת, יו ונפולי, עושים ביחד יו ונפולי, וואו, כן, שבת, בואנה איזה משחקים נהדרים יש לנו, קיצור, פודקאסט ברציון עד כאן, אנחנו נשתמע פה ביום שני, חבי הריאל, ואתם יודעים, הפודקאסט הבא אולי יהיה עם חיוך יותר גדול של הדבר הזה, רוצה לדבר על נייקי קצת? יאללה, בוא נדבר על נייקי, יאללה, תודה רבה, להתראות.